איפה זה? קובי! זה קובי! וואו! לאט, לאט! קח שמאלה, אתה תדרוס מישהו, לאן הוא נוסע? איזה לא שפוי. וואו, אנחנו ניפול, אני נופל באמא שלי. יופל זונה! לא, הוא שוקע, הוא שוקע! לא, לא לשם, לא לשם! היי, אתה נהג הכי גרוע ביקום, אתה לא יודע לנהוג, ואין אתה נוסע. לשם! אתה נוסע לאזור רגוע. אמציה, ותכף יש גאות, אני אמרתי לו. וואי, תוריד אותי לדקה. איזה דפק, המצלמה. יאללה, עשית מאיתנו בדיחות.